ועכשיו, מה עם קיקה? תגיד לי אתה, לא, אני רוצה שיוני דביר יגיד מה עם קיקה. יוני, אני אגיד ועכשיו, אתה תגיד מה עם קיקה? אוקיי. ועכשיו, מה עם קיקה? קיקה המתווך. יפה, יש לנו ג'ינגל עכשיו. קבוע. קיקה המתווך הפעם בעסקה עם טוויסט בעלילה, קונה 3 שקיות אטומות למנואל. יש שקיות כאלה שמוכרים בריפושט וכל מיני, שאתה רוצה לאטום דברים. אטומות למה? לכל מיני דברים. עכשיו בצבא נגיד, יש לך שקית, עשה משהו. שקיות וקום כאלה. וקום כאלה אטומות. 3 שקיות כאלה למחירה? 3 שקיות ביחד בעסקה חד פעמית. 3 שקלים גג. עם טוויסט בעלילה. בוא נשמע. טוויסט? טוויסט. שלום, מדבר קיקי המתווך לגבי המודעה של סט 3 שקיות אטומות במידות שונות. כן, זה עדיין רלוונטי? כן. ומה מצב השקיות? חדשות, מה זה מה מצבם? חדשות. יש לי לקוח שמתעניין ורציתי פשוט לתווך לו את זה. השאלה... מה יש פה לתווך ב-20 שקלים? אני מתווך לו הכל, זה לקוח שהוא פשוט לא יודע כאן להתנהל, אז אני עושה לו את כל הבירורים. בסדר, אז תעשה מה שאתה רוצה. אני מוכרת אותם כל השלישייה ב-20 שקלים. יש איזה קבץ' קטן שאפשר לעשות שם כדי שישאר לי בשר? לא, אין, זה מחיר עלות, זה לא, אין פה הרבה משחקים. אבל גם אני צריך קצת פרנסה. אז תמכור אותם יותר יקר. אז רגע, אני אעלה אותו לקו, נראה את הזה ונסגור את העסקה שנייה רק רגע. עסקה 20 שקל כולה. מנואל, תן לי עוד. הלו. מנואל. כן. צהריים טובים, זה קיקי המתווך. היי, קיקה! מה שלומך? בסדר גמור, מה העניינים? בסדר גמור, אתה יודע למה אני מצלצל? אני מקווה מאוד שזה לגבי השקיות האטומות. כן, הנה, תגיד שלום למוכר איתי על הקו איתנו, תעשו היכרות. כן. הלו. כן. שלום, אהלן, מה שלומך? בסדר, תודה. איזה כיף, כן, תעשו איזה שיחת היכרות קצרה, ותכף ניתן לך את כל הפרטים. אני פשוט מחפש הרבה זמן את שקיות האלה. כן, אז תראה מה עושים, מנואל, אני מוריד אותך רגע מהקו כדי לסגור פרטים אחרונים עם המוכרת לגבי העסקה. רגע, אני אוריד אותך, תגיד לי רק, אתה שומע אותי עכשיו? עכשיו לא. הנה, עכשיו הוא לא שומע אותי. טוב, אני אתן לו איזה מחיר קטן עם איזה עמלה בשבילי, ונסגור הכל. תן לו מה שאתה רוצה, אני מוכרת אותם, את 3 ב-20 שקלים. 3 שקיות אטומות. נעלה אותו שוב על הקו, מנואל? כן. עכשיו אתה שומע? לפני זה לא שמעת אבל. כן, לפני זה לא שמעתי כן, כלום. אז הנה המחיר שהיא דורשת לגבי השקיות האלה ושקיות חדשות, שהיום קשה מאוד להשיג כאלה, זה 470 שקל, כולל הכל. כולל 3 שקיות. 470 ל3 שקיות, כן. אז אתה תביד לי... אני אעביר לך בביט. כן, תביד לי. וזה מגיע אליי במשלוח או שאני צריך לעשות את זה? אתה צריך, תראה, אתה מעביר לי 450, ולה אתה נותן 20 שקל על השירות כשאתה בא לקחת את זה. בסדר גמור, אין בעיה. היא תיתן לך את הכתובת בהכל, אני רגע ירד מהקו כי יש לי עוד שיחה, תיקח את הכתובת רק רגע. הלו, שלום. תגידי, את יודעת? במשרד, כן. זה לא טיפה קצת יקר? כאילו, יש לי הרגשה שהוא... אני עושה איתו מלא עסקים וזה, אבל יש לי הרגשה שלפעמים הוא גם מאזין לי גם קצת לשיחות. זה לא איזה מחיר קצת יקר לשקיות האטומות? כרגע הוא מאזין לך? לא יודע, יש לי תחושה שהוא כאילו מאזין לי לשיחות כזה, והוא... אני יכול לצלצל אלייך אולי באופן ישיר, כי זה נראה לי יקר. אתה יכול, כן, ודאי. תקשיב, השקיות מופיעות ביד 2. אתה יכול להסתכל גם שם. וואלה, הוא מצא לי את זה דרך יד 2? כן, דרך יד 2, אבל... אני מחפש את זה הרבה זמן ולא מצאתי את השקיות. הוא הפריז בגדול במחיר, אז תסתכל ביד 2 ותגיד לך שאתה ממתין עם זה, כי זה נראה לך קצת מוגזם. טוב, אז אני אגיד לך, אני אצלצל לך, אני עכשיו... הלו, מנואל? כן, קיקה, אני פשוט באמצע משהו עכשיו, אני אחזור לך עוד כמה דקות, טוב? אוקיי, בסדר גמור, אז אתה מעביר לי 450 ולגברת הנחמדה אתה מעביר 20. כן, בסדר, רק עדיין לא נסגור, תן לי רגע שנייה, אני צריך לסגור פה איזה משהו ואני אחזור אליך. המוכרת, תודה רבה לך. ביי, תודה. ביי, להתראות. תודה. יש לנו פה התפתחות בעלילה, סטייל המוסד. ממש, זה פעם הייתה התלחשות בין מנואל לבין המוכרת, כדי שקיקה לא ישמע. פעם ראשונה שמנואל פוגע באמינות שבינינו, כן. ועוקף את קיקה מתווך, כן. פונה ישירות למוכרת. אוקיי. הוא גם אמר לה, אבל אם שמת לב, שיש לו תחושה... שאתה מאזין לו לשיחות. לא, אני נשמע... לא אתה, קיקה, אני מדבר על קיקה, כן. קיקה... מאזין לו לשיחות. זה הטוויסט בעלילה או שיהיה עוד טוויסט? זה הטוויסט בעלילה. יש לזה המשך, אני מניח. כן, כן. עלילות קיקה, פרק ב'. כן. כן, היי, זה מנואל, דיברנו לפני רגע לגבי השקיות האטומות. תקשיב, אני הייתי בשוק מהמחיר שהוא ביקש ממך, ואני את השקיות האלה פרסמתי ביד 2 ב-20 שקלים.
את כל השלישייה. מה? הוא התקשר אליי וביקש עוד הנחה. מה אני אגיד ללקוח? אני גם צריך להרוויח. אז אמרתי לו, תבקש מהלקוח כמה שקלים יותר. אבל הוא אף פעם לא עשה לי את זה. אז אתה מבין, אני, כששמעתי את המחיר שהוא אמר לך, אני פשוט נחרדתי. פשוט נחרדתי. אני מקווה שהוא לא מאזין, כאילו כל הזמן יש לי תחושה שהוא מאזין לי לשיחות, הוא יודע כאילו מה אני רוצה, אני מדבר עם חברים על דברים שאני רוצה, ופתאום הוא מצלצל, הוא אומר לי, מצאתי לך עכשיו את החולצה הירוקה שחיפשת. מה אתה אומר? כן, יש לו, לא יודע מה... יכול להיות, אבל אני לא יודעת. נדבק אליה, מתווכת. השקיות האלה, בוא אני אתן לך... קודם כל אתה יכול להיכנס ליד 2 ולמצוא אותם שם. זה 3 שקיות בגדלים שונים, אבל הן שקיות קטנות, כמו לטלפון, וקצת יותר גדול, למחברת, לזה יש 3 מידות. אנחנו מדברים על שקיות כאלה. אוקיי. ב3 מידות שונות, וכל השלישייה... כל השלישייה... תארי לך שהייתי משלם על זה עכשיו 470 שקל. לא, אני הייתי עוצרת אותך. אני הייתי מנסה לעצור אותך. ניסיתי איכשהו להגיד לך, אבל... קיקה מאזין לי. כי אני שמעתי את המחיר שהוא ביקש ואני הזדעזעתי. פשוט אמרתי, אם הוא לוקח עוד 20 שקלים... מנואל זה קיקה המתווך. קיקה? זה... אני לא מאמין. אתה עקבת אותי עכשיו? לא הבנתי. אני שמעתי עכשיו שיחה שלך עם המוכרת? איך נכנסת לשיחה עכשיו? אני צלצלתי למוכרת, כן, כי אני מרגיש, לא יודע, שקיות אטומות... השקיות, תראה, מה שהיא ביקשה, המחיר שהיא ביקשה היה 600. אני לקח לי הרבה זמן לשכנע אותה. מה, אז עכשיו היא עובדת עליי? תראה, השקיות את ביקשת להם 500 שקל, נכון? ואני הסכמתי לעשות הנחה. אז עשיתי לו הנחה, ממני, לא ממך. לא יודעת מה להגיד. רגע, את עכשיו אני מבין שאת רוצה על זה 500 שקל? מה שאמרתי לך, כן, זה מה שאני 500, רוצה. זה מה שהיא רצה, 470, לא 500. אבל בסדר, נסתדר. בוא נעשה לו את זה על 450, המוכרת. מה שאתה תחליט, אתה תעשה, אני... וואי, קיקה. מנואל! כן, קיקה. קודם כל, תקשיבי, אני רוצה להגיד לך שאת גדולה מהחיים, זה אהרון מהג'ור, מהתוכנית של דידי הררי, ואנחנו עושים ניסוי חברתי, לראות אם אנשים הם אמינים, ואין עלייך, תדעי לך. סבבה, יופי. אבל אני פשוט הזדעזעתי מזה. האמת שגם אני הזדעזעתי מעצמי. שיהיה לך אחלה יום. תודה. את מקסימה, תודה. תודה לכם, כל טוב. ביי. ביי, כל טוב. טוויסט בעלילה, אכן היה פה טוויסט בעלילה. היה כאן טוויסט בעלילה. איזה שיחה בין מנואל לבין... אתה גמרת איתי, מנואל. אתה מהיום תסתדר לבד, נשמה. בן אדם רץ בשבילו, תראה, הולך כאילו... לאן אתה רץ? אתה רק מרים טלפון ואומר, זה קיקה המתווך. וואי. איך היא השתתקה אבל? אבל מלכה. כמה כן, מלכה, אין דברים כאלה. יש אנשים טובים באמצע. ואני אפילו לא ידעתי שאנחנו עושים ניסוי חברתי. הייתי חייב להפיל את זה עליך. כן, ברגע שאתה אומר, זה אהרון מהתוכנית של דידי הררי, ואתה הנה הוא שתף אותי מה זה, כן. עד כאן פינת הספורט שלך, אני מאוד מודה לך.